אני מאוד שמח להיות כאן, ובאמת היום רוח וחומר הולכים ביחד. אם פעם בעולם העסקים והקריירה, או בכלל דיברו על או שאתה איש עסקים ממולח, מה שנקרא כמו גורדון גקו כזה מהסרט וול סטריט, כזה עורך דין מעונב, או איזה בנקאי כזה שלא אכפת לו מכלום חוץ מהכסף, או מצד שני שאתה איזה איש רוח מחבק עצים, שוואלים ואומן תפרן. היום זה עובד ביחד, גם רוח וגם חומר, והיום מי שמתנהל מבחינה רוחנית, אנרגטית, תדרים, בצורה נכונה, בצורה אותנטית, בצורה חוקית, עושה הרבה יותר כסף ומצליח הרבה יותר בעסקים, והלקוחות היום מרגישים את זה. אנחנו היום בעידן החדש, עידן שבו ללקוחות, אני תמיד אומר, יש נקרא לזה פייק ריידר ובולשיט ריידר, שכשאתם אומרים משהו לא אותנטי או מנסים להיות מישהו שאתם לא, הלקוחות קולטים את זה. אני עוסק במכירות, שיווק, שכנוע 25 שנה, והשיטות מאוד השתנו בשנים האלה, והיום אנחנו מדברים על עידן אחר, ואני רוצה לתת 5 כלים בזמן שיש לנו, 5 כלים איך אנחנו משדרים משהו אחר ללקוחות, וגורמים להם להרגיש שאנחנו והם באותו צד. זה דבר מאוד מאוד חשוב, כי אנחנו היום גם בעידן של בינה מלאכותית, ולכאורה ללקוחות יש את כל הידע שבעולם, הידע כבר קיים, ולכאורה הלקוחות גם הם יודעים או לא יודעים, אז הם חושבים שהם יודעים דברים, אז היכולת שלנו כמומחים, כנותני שירותים, כמוכרי מוצרים, להיות מקור הידע הבלעדי כבר לא קיימת. מה שכן מאפשר לנו להיות רלוונטי בעידן הבינה המלאכותית כמוכרים, כנותני שירות, כאוטוריטות, זה הנושא של הגורם האנושי והרגש, כי בקטע הזה AI עדיין לא יכול להחליף אותנו, ולקוחות מרגישים את זה, ואנשים רוצים להרגיש את המצד שלהם. כשאנחנו עולים על מטוס לדוגמה, אנחנו לא בודקים מי הטייס, נכון? לא אכפת לנו מי מטיס אותנו, למרות שזה משהו מאוד משמעותי. למה? כי הטייס טס איתנו. אם אנחנו מרגישים שאנחנו מתייעצים מישהו שמתחשב בנו ומרגיש שהעסק שלנו זה כמו שלו, ולצורך העניין הכסף שלנו זה כמו הכסף שלו, אנחנו ניתן לו ביטחון. אז הנה 5 דברים שאפשר לעשות כדי לחזק את הגורם האנושי דווקא בעידן דיגיטלי וגם בעידן דיגיטלי. אחד, זה לא להתחבא מאחורי המקלדת, אלא להיות כמה שיותר לחתור למגע עם לקוחות. תמיד עדיף לשלוח וואטסאפ מאשר לשלוח מייל ללקוח, תמיד עדיף להתקשר ללקוח מאשר לשלוח וואטסאפ, תמיד עדיף להיפגש בזום מאשר להתקשר, ותמיד עדיף להיפגש פרונטלית מאשר פגישת זום. עכשיו, אנשים יש להם נטייה, בעיקר ככל שהם יותר צעירים ויותר טכנולוגיים, להתחבא מאחורי המקלדת ולהיות רק באינטראקציה עם אנשים. אני אומר, תמיד תחתרו למגע ותהיו בקשר אישי. הדבר השני זה הנושא של לתת עצות רק על סמך דברים שהייתם עושים בעצמכם. זאת אומרת, אל תפנו לאנשים או לספקים שאתם לא עובדים איתם בעצמכם. אל תמליצו על עצה שלא הייתם עושים אותה בעצמכם. אל תמליצו על טיפ עסקי שאתם לא מיישמים בעצמכם. אל תגידו ללקוח להוציא כסף במקומות שאתם לא הייתם מוציאים כסף. שוב, אנשים מרגישים את זה ולאורך זמן זה עובד. הדבר השלישי זה פשוט לאהוב את הלקוחות. אני מלמד מכירות כל החיים בכל העולם, ותמיד אני אומר שהכלל מספר 1 במכירות זה לאהוב את הלקוחות. אגב, בהרצאות הכלל מספר 1 זה לאהוב את הקהל. אם אתה אוהב את הקהל, הקהל אוהב אותך בחזרה. הניהול הכי טוב זה פשוט לאהוב את העובדים שלך. אם אתה אוהב אנשים, אוהב אנשים באופן כללי, אנשים מרגישים את זה, מתחברים לזה, מרגישים יותר בנוח איתכם. עכשיו, קשה נורא לזייף את זה, את הנושא הזה. זה לא אומר שצריך לאהוב את כולם באותה מידה, וזה לא אומר שצריך להפוך את האנשים שיבואו לך הביתה בשישי בערב, ועדיין אתה יכול לשדר לאנשים שאתה אוהב אותם, ומפה הכל נגזר. זה הדבר השלישי. הדבר הרביעי, זה נושא של להיות נגישים לקהל, בעיקר אם אתם מעבירים פרזנטציות או הרצאות או מצגות. רוב האנשים שמעבירים הרצאות, בין אם הם לחוצים לפני או קצת רוצים לשמור על פאסון, אז רואים אותם רק כשהם מתחילים לדבר, הם מגיעים נגיד לאולם או לבמה או לחדר, ועוזבים מיד אחרי. ואני אומר הפוך, הגעתם לאיזשהו כנס, הגעתם לאירוע, תתמנגלו עם אנשים, תדברו עם אנשים, תשתתפו, תכירו רגע את האתגרים ואת הבעיות, תתחברו לאנשי המפתח, תשאלו אנשים מה מפריע להם, ואז אתם תהיו מרצים הרבה יותר טובים ותעבירו פרזנטציה הרבה יותר טובה שמותאמת לקהל, והקהל ירגיש שלא רק באתם להעביר ידע, כמו שאמרנו בידע אין לכם יותר יתרון יחסי, אלא באתם באמת מתוך הנשמה לתת להם כלים אמיתיים. והדבר החמישי זה נושא של לשתף בסיפורים אישיים. זאת אומרת, בסופו של דבר יש עיקרון שנקרא עיקרון ההדדיות. אם אני רוצה שאנשים יפתחו אליי, אני צריך להיפתח אליהם. אני רוצה שאנשים יספרו סיפור על הילדים שלהם, אני אספר סיפור אחד על הילדים שלי, והם יספרו 10 סיפורים על הילדים שלהם. אני רוצה שיגעו את הטלפון שלהם בסוף האירוע, אני צריך לתת את הטלפון שלי. אני רוצה שיחייכו אליי, אני צריך לחייך. כלומר, יש פה איזה עיקרון של עיקרון הדדיות, ואנשים היום מעריכים מאוד אותנטיות. ודברים שפעם עבדו של לנסות להיות מישהו אחר, או לנסות כל מיני כלים שיווקים שראיתי אצל מישהו אחר, כבר לא עובדים. אנשים רוצים את האותנטיות שלכם. ואותנטיות, אגב, אמר לי פעם איזה יועץ פייסבוק שאנשים עובדים נורא קשה להיות אותנטיים, שזה קצת מוזר, כן? הוא התכוון שאנשים מצלמים 200 תמונות ובוחרים את הכי טובה ועושים לה פוטושופ ואז מעלים אותה לרשתות. אז היום יש הרבה דרכים להיות אותנטי. עכשיו, אותנטי זה לא בהכרח לקום ב4 בבוקר כולי עייף ולצלם סרטון, אבל מצד שני לא להיות מלאכותי מדי, כי אנשים מרגישים את זה, ואנשים רוצים לשמוע גם סיפורי כישלונות שלכם, לא רק הצלחות, זאת אומרת לא רק אני מעולה, אני מדהים, אני זה, כי קשה להתחבר אליי ככה, אלא גם כישלונות. יש היום בהייטק ליין הרצאות שנקרא Fuck Up Nights, שאנשים ממש מספרים על כישלונות, יזמים מספרים ליזמים אחרים על כישלונות,
ואנשים מקשיבים לזה, ואנשים אוהבים להקשיב לזה, כי הם רוצים לראות את הדרך שעשיתם ולא רק את ההצלחות. אז אני מסכם רגע שרוח וחומר הולכים ביחד, והלקוחות היום מרגישים, ובכלל אנשים סביבכם מרגישים מתי אתם פייק, מתי אתם לא, אז תתחברו לאנשים, תהיו נגישים לאנשים, תתעניינו באנשים באמת, תאהבו אנשים, תאספו עליהם מידע, תשתפו בסיפורים אישיים, ואתם תראו לבד שלא רק שיהיה לכם יותר כיף בחיים וקל בחיים, התוצאות העסקיות יגיעו והכסף יזרום, הרוח והחומר מחוברים. אז תודה על הזמן פה. תודה רבה, יניב. מרתק, מדהים. אני מאוד שמח לשמוע על השינוי הזה שהקהילת עסקים עושה, ואנחנו כמובן נחזור אליך בשלב השאלות. אנחנו עוברים להרצאה השלישית של דוקטור יעל בן-בנישתי. היא מומחית בינלאומית בתחומי אריכות הימים, longevity, והטכנולוגיות לגיל השלישי, age tech.